השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואני חרפך בעבדך, כי חמוך כפרעון. אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן, וילד זקונים קטן, ואחיו מת. ויוותרו לבדו לאמו ואביו ואבו. ותאמר אל עבדיך הורידו אליי ואשים עיני עליו. ונאמר אל אדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו. ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם לא תוסיפון לראות פניי. ויהי כי יעלינו לעבדיך אבי ונגד לו את דברי אדוני. היום רבינו שובו שברו לנו מעט אוכל. ונאמר לא נוכל לרדת. אם יש אחינו הקטון איתנו, וירדנו. כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו. ואומר עבדך אבי אלינו אתם ידעתם, כי שניהם ילדה לאשתי. ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף תורה ולא ראיתי בדיינה. ולקחתם גם את זה מעין פניי וקראו אסון וראותם את סיבתי ברעה שלו. ועתה כבואי יהודה לעבדך אביו הנער איננו איתנו ונפשו כשורה ונפשו. והיה כראותו כי אין הנער ומת. ואומר עבדך את צוות עבדך אבינו ביגון שאולה. טוב, יש כאן עריכות דברים. כל מה שלא נקרא זה לא יספיק, זה תמיד יעשה אותנו יותר צמאים. לראות עוד מה ההמשך, אפילו שאתה יודע מה ההמשך, תמיד התורה שלנו, כל פעם זה כאילו פעם ראשונה. אתה יודע מה כתוב בהמשך, אתה רוצה לקרוא, מה היה בהמשך. אבל, רבותיי, שאנחנו מדברים בשבטי יהדות לישראל, שמדברים פה על אנשים שהם, להגיד עליהם משכמם ומעלה זה קטן. פעם אני ראיתי מישהו כתב, כאילו יכול תמונה של רבי שמעון בר יוחאי, וכתב הרב הגאון שמעון בר יוחאי. כנראה כזה מצחיק, הרב הגאון, תגיד לי אתה ליצן, תגיד לכם, הרב הגאון משה רבנו, אתה מבול, כאילו מה, מה שייך תוארים בכלל? זה גדול מרבן שמו, רבי שמעון בר יוחאי, זה וואו, זה, יהיה אימאלה, משה רבנו, זה, תגיד לי מה? אתה מדבר בשבטי יא רבותיי, אתה צריך לדעת, אתה אוחז בכס המלכות, זה, אי אפשר לתאר רבותיי במי מדברים, באנשים שכל המהות שלהם זה אלוקות, אין להם בכלל חשיבה של חולין אפילו בפיפס של הפיפס של החיים שלהם. הכל זה חשיבה אלוקית. כל דבר זה למדוד את עצמנו לראות איפה אנחנו לא בסדר. אם קרה לי איזה משהו, זה לא קרה. יש מישהו שעשה את זה וזה הבעל הבית הגדול והנורא, זה בורא עולם. אז קרה לי משהו, אז השם עשה את זה. 22 שנה. הם לא רואים את אח שלהם. 22 שנה. ואחרי 22 שנה הם אומרים, אבל אשמים אנחנו. כשהם ראו את כל הסיפור שמתחיל להיות בלגן במצרים, אבל אשמים אנחנו. אומרים בספרים, תדע לך ש22 שנה הם לא חטאו אפילו פעם אחת. למה? כי הם לא מצאו לעצמם שום חטא לתלות את מה שקורה להם. חוץ מזה. זהו זה. תדעו לכם רבותיי, לא יכול להיות לאדם שום דבר, שום רע, שום אבן, אם הוא לא עשה רע. הוא לא עשה חטא, אין איסורים. אומרת הגמרא, אין איסורים בלא חטא, ואין מיטה בלא עוון. תדע לך, זה כלל ברזל. אין איסורים בלא חטא. אם יש איסורים, היה חטא. אין סתם. אין דבר כזה. הגמרא במסכת ברכות מספרת על רב הונא. רב הונא תקיפו לדלת מאוד דנה דחמרה. החמיצו לו 400 חביות יין. רבי חבונה היה עוסק בזה, זה היה המסחר שלו, יין. כן? ככה הוא נקרא סודני. כן? הגמרא מביאה אותו סודני, לא משנה, לא אכנס לזה עכשיו, הוא היה מסתחרר מזה. 400 חביות יין? עודי, זה 400 חביות. רק לחשוב 400 בקבוקים, זה 400 חביות. כולם החמיצו. זה הפסד עצום. רב הונא היה בביתו, רב הונא היה אדם גדול, רב הונא היה גאון וגדול בדורו. הגמרא אומרת
שחכמי ישראל, רב נחמן יעקר מפרקי דרבונה. גדולי ישראל נהיו עקרים מהשיעורים של רבונה. יעקר. לא יכול להוליד. למה? היו יושבים בשיעור שלו מרוב שהיו מרותקים, לא הולכים לשירותים, עד שנהיו עקרים. רבונה היה נותן שיעור בבבל, כשהיו קמים מהשיעור שלו, מהכמות של האנשים, האבק היה מגיע עד ארץ ישראל. שתבינו מה הגמרא מספרת לנו. רבונה היה ענק שבענקים. זה לא אתה מדבר פה איזה רב שכונה, רב בית הכנסת, אני יודע. מדברים פה על ענק שבענקים. עצם העובדה יצא מיותו אמורה, וגם בדור האמורים היה נחשב לענק. ואותו רבונה, 400 חביות מחמיצים לו. באו חבריו לביתו, כדי להיות איתו בצערתו, לנחם אותו, ולדבר איתו על ליבו. שמעו שהוא בצער. הגיעו לה בביתה, ואמרו לו, שמענו שהחמיצו לך 400 חביות יין, כבוד הרב, אמר להם כן. מה אתם אומרים? אמרו לו, לעיין מור במילה. אתם יודעים, זה עומד צריך? כבוד הרב, תפשפש במעשיך. אם קרה לך דבר כזה, כנראה שיש לך איזו עבירה. תראו לעצמכם, אני הולך עכשיו על בבא סאלי, ואני רואה שקרה לו דבר כזה, אני אומר לו, כבוד הרב, תפשפש במעשיך. אני חושב שלפני זה אתה מת, לפני שאתה אומר זה אתה מת כבר. אתה בא לרבונה גדול לדור, תפשפש במעשיך. חביות, חבית חבית ולה בריך, שמע, סתם לא קורה. כנראה שכבודו חטא. שמו מה הוא עונה להם. מחשידנה בעינייכו, תגידו לי, אתם יודעים מי אני, נכון? אתם יודעים שאני רבונה? אני חשוד בכם שעשית עבירה? תשמעו איזה תשובה הם נותנים לו, יותר חזקה ממה שהוא שאל. או מחשיד קודש בריחו דעבי דינה בלא דינה. תגיד לי, והשם כן חשוד שהוא עשה משפט מעוות? אימאלה. בואי נראה, פה זה כבר מפחיד. זה לא מדברים על רבונה, זה על הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה? אתם צודקים. אני בדקתי ולא מצאתי. אבל אם אתם יודעים עליי משהו, ואתם מסתירים, אני מבקש מכם אל תסתירו. תגידו לי בפנים מה אתם יודעים עליי שאני לא בסדר. אמרו לו, שמענו דליה הבמור שבישה להריסה. אנחנו שמענו שכבודו יש לו אריס, מי שלא יודע מה זה אריס, אריס זה אחד, זה לא אריס מברוק, מברוק עלי כי אריס מברוק. זה אריס מלשון הגמרא, זה אחד שהוא בא אליך, אומר לך, תגיד לי, יש לך קרקע שם במקום פלוני. כן, מה אתה רוצה? אתה לא עושה איתה כלום, נכון? תן לי אותה. אני אעבוד בקרקע בלי תשלום. אני לא מזכיר ממך אותה, לא חוכר ממך אותה. אני אעבוד בקרקע. אני אשתול, אני אחרוש, אני אזרה, אני אשתול. מה יצא? חצי חצי, שליש, רבע, לא משנה, מסתדרים שתבים ביניהם, משתבח שמו, זה אריס. אמרו לו, שמענו דלייב מור שבישה לאריסה. מה זה שבישה? אומר רשי, כשאני עכשיו מוציא את הענבים, בשביל לעשות מהם יין, יש חוץ מהענבים, יש גם את החתיכות של הזרדים, שמזה אפשר להשתמש לאש. אמרו, את זה, אתה צריך גם להתחלק איתו, ואת זה אתה לוקח לעצמך, וזה גזל, כבוד הרב. כבוד הרב, יש לך גזל בידך. גזלת, לקחו לך. אמר להם, אבל הוא גנב בעצמו. הוא בעצמו גנב, הוא גונב ממני. אמרו לו, טוב, אם הוא גונב ממך, מותר לך גם לגנוב לו? אומרים לו, הגונב מגנב, טעם טעם גנבה גם כן. אמר להם, אתם יודעים מה? קבילנה עליי, אני מקבל עליי. הלך עשה חשבון כל מה שמגיע להריס על השבישה, שילם לו. אומרת הגמרא, תקשיבו אותו, למחרת. החביות של היין, שתי גרסאות בגמרא, שתי הסברים. החביות של היין, כן, של החומץ נהפכו חזרה להיות יין. אתם שמעתם פעם דבר כזה? החומץ חזר להיות יין. מי שאמר לה יין ויתעים, יאמר לה חומץ ויתעים, והיין יהיה אחלה יין. זה פירוש אחד בגמרא. פירוש שני אומר את הגמרא, לא, היין לא הפך להיות, חומץ לא הפך להיות יין. המחיר של החומץ עלה ונהיה יותר יקר מהיין. ומחר את החומץ. איך זה? תיקנת? הכל חוזר לי ממקומו. מסופר על הגאון מווילנה. תקשיבו טוב, הגרא. הגאון רבי חסיד, כך קוראים אותו, הגאון החסיד רבי אליהו מווילנה. הוא מסופר עליו. הוא הלך ועשה לעצמו, אתם יודעים, יש מעלה גדולה, כל אחד צריך לדעת. יש מעלה גדולה, זה לא מעלה, זה דין. שכן חושבים שזה חסידות, זה רק אדמורים עושים. שולחן ארוך, סימן ריש פה. ריש פה זה סימן רפה, זה רופף אצל האנשים. מה זה? הלכות קריאת שניים מקרא ואחד תרגום. מרב מסכת ברכות אומרת, חייב, שימו לב למילים, חייב
אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום, ואפילו עטרות ודיוון. מה זה? מה זה עטרות ודיוון? אומרת הגמרא, להשלים פרשיותיו עם הציבור, מה זה? והגמרא ממשיכה, וכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, משלימין לו ימיו ושנותיו. זאת אומרת, יש גם ביטוח מקיף. מה זה ביטוח מקיף? ביטוח חיים. מי שעושה היום ביטוח חיים, זה לא מבטיח לך שלא תמוד. אף אחד לא יכול להבטיח לך דבר כזה. זה אם תמוד, ייתנו אשתך כסף. ממש במאושר. איזה יופי. יפה. אשתך תיסע על מרת את זה שאחרי שתמוד, אחי. יפה מאוד. מצוין. מה הייתי עושה בלי זה? הלו, מי ייתן לך ביטוח חיים שתישאר חי? ספר לי. עוד לא קם כזה ביטוח וגם לא יקום. למה זה שיבטיח אותך לא יודע אם הוא לא ימות לפני זה. אז מי יספר לך קסקוש כזה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח לך. אם אתה תשלים פרשיותיך עם הציבור, אני אשלים לך את החיים, אתה לא תמות. תשמעו מה שזה, רבותיי, לא איזה אנשים הולכים לאיזה רב מהרדיו. רבני רדיו, רבנים של רדיו חילוני, היה איזה אחד, אני לא אזכיר את שמו, לא צריך, היה גם כהן, כהן גדול הוא היה. הוא מוכר לאנשים חצץ, חול, ברזלים, אומר לך תקח את זה, תעשה את זה, ואנשים שלמו מיליונים. אני מספר לכם פה, אחד מהחבר'ה שלנו, חמי, מי שיקיר אותו, מכיר אותו, שהוא גיסו של ימואל אהרון, הוא היה מאבטח. הוא אומר לי, אני הבטחתי אותו, הוא לקח את כל גני התערוכה, האיש הזה, ועשה שם דוכנים של כל מיני דברים של סגולות. הוא אומר, אתה לא מבין כמה אנשים היו שם. קונים חול, קונים זה, מיליונים עשו. הוא אומר, הוא הולך, אותו רב, שקוראים לעצמו רב, ערב רב, הוא מוציא כיפה מקופלת ל-18 חלקים כמו קרמבו, שם על הראש שלו, ומי מלווה אותו? שתי נשים פרוצות עם מיני, רב? אולי רב בריח, אולי רב קו, אולי, אני לא יודע. בית משוגעים של ממש, ואנשים מוכנים לרוץ ולקנות, וכל מיני משוגעים קמים כמו פטריות שאחרי הגשם, עושים כסף, עובדים לך בעיניים. אח שלי, לא בלבול למוח, חזל, תורה, התורה שלנו, חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור. מה זה להשלים פרשיותיו? צריך לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. מה זה? שניים מקרא ואחד תרגום זה אומר, אני צריך לקרוא למשל עכשיו, ויגש אליו יהודה ואומר בי אדוני, ידבר לעבדך דבר באוזני אדוני, ולעבדך כחמוך כפרעה, נגמר פסוק. עוד הפעם, חוזר על הפסוק הזה, פעם שנייה, פעם שלישית, תרגום אונקלוס פעם אחת. שתיים מקרא, אחד תרגום. תרגום אונקלוס, מי שלא יודע מה זה, זה שמונח פה בפינה, כן? להראות לכם. זה שמונח בפינת הדף שכתוב בארמית, שיש כאלה שמסכנים, אז הם צריכים להחליף שיניים אחר כך. מי שרגיל בתרגום, כשרגיל בארמית, אני קורא את זה יותר קל לי מעברית, האמת, אני אגיד לכם. יותר קל לי מעברית. הרבה יותר קל, זה פשוט, כי זה הרבה יותר רץ. אז מי ש... אז שניים מקרא, אחד תרגום. מי שלא יודע, תרגום אונקלוס הזה, התרגום הזה ניתן בסיני. כשניתנה לנו תורה, גם זה ניתן לנו. מה זאת אומרת? אתה אומר, תרגום אונקלוס. אונקלוס זה היה יהודי שבכלל התגייר, הוא היה גוי, אונקלוס הגר. אם הוא תרגם את זה, איך זה ניתן בסיני? גמרא מסכת מגילה מביאה. שכחום וחזרו ויזדום. זאת אומרת, בסיני זה ניתן, נשכח, ואונקלוס ברוח הקודש החזיר את כל מה שהיה בסיני. כל זה ניתן בסיני. בשביל זה, מרן בשולחן ערוך כותב, שיש מחלוקת. מה לעשות שניים מקרא ואחד תרגום? פעמיים מקרא ואחד תרגום לקרוא אונקלוס? או פעמי אחד תרגום לקרוא רשי. למה? בזמנם התרגום היו קוראים אותו. למה? כי האנשים לא היו מבינים עברית. והם מבינים רק את התרגום. הם מבינים את התרגום, הפוך מאיתנו. הוא מבין את התרגום. היום לא מבינים את העברית, לא מבין את התרגום. אז הוא קורא את התרגום, הוא מבין מה כתוב בתורה. אבל היום בימינו אומר מרן, מאחר ויש אנשים שלא מבינים את התרגום, הוא מבין רשי. אז שיקרא פעמים פעמים שניים יקרא ואחד תרגום, תקרא אחד תרגום, תקרא רשי, לא אונקלוס. אבל מצד שני, תרגום אונקלוס ניתן בסיני. אז זה יותר חשוב מרשי, אז כן צריך לומר אותו. מה צריך לעשות? שניים, קו אחד תרגום אונקלוס. אומר מרן, אומר, וירא שמיים יצא ידי שניהם. גם אונקלוס וגם רשי.
כבוד הרב, בוא נתחיל לאט לאט. תראי, נתחיל מהזה מקרא, נעבור לתרגום. אחר כך נעבור לחדשות גם אם אתה רוצה, אבל תן לי, לאט לאט, אתה רוצה להרוג אותנו, תעשר אותנו ירש המים. תן לי להיות לאט לאט, לאט לאט, בסדר. אז תתחיל עם שניים מקרא ואחד תרגום. עכשיו, יש כאלה, אני כבר מדבר על ההלכה, בוא נרוץ על ההלכה. נלמד להיות יהודים טובים. נלמד להשלים את חיינו טוב. צריך לדעת שיש בזה כמה וכמה שיטות איך לעשות את זה. דעת הגר"א עצמו, שאנחנו מדברים עליו עכשיו, גם מבינה, הוא אומר שזה נראה כמו מסוי. מסע. אדם קורא מהר, הוא רוצה לסיים, יש פרשיות ארוכות, יש לפעמים שתי פרשיות מחוברות, שאנשים שקנים, באים לשתי פרשיות, אנחנו שני, והוא צריך לקרוא שני מקרא וחדום, הוא עושה ככה. השתבח שמך לעד, מה זה, זה לא נגמר. בוא נגיד תפילת הדרך, ריבונו של עולם. שהוא מסיים, הוא גם אומר הגומל, שהוא חזר בשלום. אבל רבותיי, אומר הגר"א, זה מסעוי, מה לעשות? אומר הגר"א, תחלק את זה לימי השבוע, ותראו איזה פטנט זה בשביל כל אחד מאיתנו. יום ראשון, תקרא ראשון. יום שני, תקרא שני. יום שלישי, תקרא שלישי, רביעי, רביעי, חמישי, חמישי, שישי, שבת תקרא את השביעי. עכשיו, פה אני רוצה לתקן משהו שהרבה מבולבלים. יש אנשים לומדים משנה ברורה. משנה ברורה זה מצוין. משנה ברורה זה מעולה. אין אפשר לתאר מזה החפץ חיים. וזכה שכול, אין מישהו שלא לומד משנה ברורה. אבל, יש להם בעיה. הוא לומד רק משנה ברורה, הוא לא בפסקי ספרדים. משנה ברורה היא אשכנזי. הוא פוסק בפסקי אשכנז. הרבה דברים, מה שהוא פסק, אנחנו לא עושים. למשל, המשנה ברורה פה כותב שאפשר להתחיל לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום מיום שבת בצהריים. זה לא דעת מרן שולחן ערוך. לדעת מרן, מי שקורא ביום שישי בשבת בצהריים לא יוצא ידי חובה, צריך ביום ראשון. אז לכן אני אומר, יום ראשון ראשון, שני שני, שלישי שלישי, רביעי רביעי, חמישי, שישי, שבת, שתבח שמו לעד ואי נפש. זה נהיה לך קצר, זה לא כזה עומס. מגיע אחד יום שישי, יפול על שתיים מקרא ואחד תרגום, תיפול חלה ומטה ופחד מסכן. עזוב אותי פעם אחת ולא ישנה, לא יקרה יותר. תהיה חכם, לך עם השיטה של הגר"א. טוב, עכשיו אני חוזר לסיפור. הגאון מבינה, גאון רבי אליהו מבינה, הגאון החסיד הענק הזה, שאפשר לתאר מזה היה האיש, הוא, רבנו הארי אומר שיש מצווה גדולה, שאדם יהיה לו ספר תורה של עצמו, ויקרא שניים מקרא ואחד תרגום מתוך ספר תורה כשר. אתם יודעים מה זה? הארי זה עליה פותח את ההיכל, וקורא מתוך הספר, וקורא תרגום. קורא מתוך הספר פסוק וקורא תרגום. הגאון מבינה כתב לעצמו ספר תורה מהודר שבמהודרים. רפידתו זהב, תוכו רצוף אהבה, עטף אותו, עשו לו יריעות כסף. השקיע בו ים של כסף וים של עבודה. הוא עצמו כתב אותו. תראו לעצמכם, כתב של הגאון מבינה עם טבילות, עם ייחודים, פילי פלאות. והספר הזה היה בשבילו אהבת חייו. טוב, יום אחד, אח שלו עשה חתונה, חיתן את הבת שלו. אחר כך עשה שבע ברכות. אמר לגאון, לרב, יבוא כבודו, לשבע ברכות. אמר, אני אבוא שבע ברכות. שכנע אותו, אמר לו, תגיד לי, באים לשם, יושנים שם, והולכים למחרת בבוקר, לא יוצאים בלילה. לעולם יצא אדם, יכנס אדם בחיתו, יצא בחיתו, לא יוצאת בלילה. אמר לו, ישנים שם, תגיד לי, יש שם תפילה, יהיה מניין, יש שם ספר תורה. אמר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, בטח שיהיה. בקיצור, טוב. הוא הסכים, מגיע לשם, כמובן שהוא לומד כל הדרך, הוא לומד שם, הוא כל הזמן לומד. והנה, היה השמחה, היה הכל, הלכו לישון, קמו בבוקר, מתפללים, באים בבוקר וטיפה עם רוחו. איפה ספר תורה? אין. מה אין? אין ספר תורה. איזה צער היה לגאון, ריבונו של עולם, תראה מה עשית, איך שאלת אותי? עכשיו לא יש ספר תורה? צער גדול היה, אבל מה יעשה? הנוסח המנה פתרה. חזר לביתו. כשחזר לביתו, בא הביתה, רואה הספר תורה שלא נגנב. ספר תורה שכתב אותו שנים, עם ייחודים, ויקר, ועם כסף, ועם עמודי כסף, ופילי פלאות, וואו. אתם יודעים מה עשה? אמר הגאון מבינה, בנו של עולם, אני יודע למה זה קרה לי, אין סתם. אני ביטלתי קריאת התורה בציבור, זה קרה לי, גנבו לי ספר תורה. ישב על הארץ והתחיל לבכות, ועשה תשובה על זה שגנבו לו את הספר, על זה שהוא הפסיד קריאת התורה, שהוא האמין לזה. תראו איזה... אנשים לפעמים יושנים, שבת הוא לא שומע קריאת התורה, שני וחדשים מנדיחר שמי. אפילו ביום העצמאות הוא לא שומע קריאת התורה. איזה שבת, הוא יושן נוחר.
אם הוא עשה טובה בא במנחה, שמע כמה פסוקים, שתבח שמו, שמעת קריאת התורה, הוא היה ארוך, אחי. הוא גם התלונן המעבול הזה. שבת, איך אתה יושן במיטה, אח שלי, שבת קודש, אתה לא בא להתפעל בית הכנסת. ברור העולם שואל עליך, מדוע באתי ואיניש, איפה אתה? איפה אתה, בן אדם? איפה אתה? השם שואל עליך. השם שואל עליך. תראה עכשיו, היה פה רבי שמעון בך שואל איפה פלוני. איך היית מתבייש? לא רבי שמעון בך, לא משהו. השם שואל איפה אתה. הוא נוחר. מה נוחר? מי אתמול בשעה 6 יושן עד עכשיו, 12 בצהריים, עדיין נראה, אולי יהיה טל של תחייה, יקום לתחיית המצים, זה מת הזה, יושן. כמה תשען? שכאלה אמרו לי, אני עושה בגלה. מה זה בגלה? אני נכנס בליל שבת למיטה, יוצא מוצא שבת. אתה יודע, תזמין קבר וזהו. מה, לא מבין, לך תשען בבית כברות, תאמין לי, תנחר שויים, אף אחד לא יפריע לך. מטורפים. מה, נולדת בשביל למות? הרי שינה זה אחד מ-60 במוות. מה אתה מחפש במיטה? אוקיי, רבותיי, הגאון מבין להישב לארץ ובכה. ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, ביטלתי קריאת התורה. אני מקבל עליי שיותר זה לא יקרה. חרטה, וידוי וקבלה לעתיד. איך שהוא מסיים? דופקים בדלת. כמה רב פותח את הדלת? משטרה. כן. תגיד לי, אתה קוראים לך רבי אליהו? כן. גלבו לך ספר תורה? כן. תפסנו את הגנב, תבוא לתחנת המשטרה, תחתום, תיקח את הספר. אמר הגאון מבין לתראה, אותו רגע שעשיתי תשובה, אותו רגע זה חזר. אם אדם מבין שהשם מדבר איתו, רבותיי, בורא עולם מדבר עם כל אחד ואחד מאיתנו. כל החיים בורא עולם מדבר איתנו. במישור הפרטי ובמישור הכללי. במישור הפרטי כל אחד בענייניו הוא. אומר הבעל שם טוב הקדוש, רבינו ישראל בעל שם טוב זכותי הגן בכל ישראל, ענק שבענקים. אור האורות, רבינו ישראל בעל שם טוב, אי אפשר לתאר. אומר הבעל שם טוב הקדוש, כתוב בפסוק ככה, והיה אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי. שואל הרב, מה? תשמעו בקולי? איזה קול? יש פה מישהו ששומע את קול השם? מי שיגיד לי כן, אני אתן לו כדורים טובים. אני שומע מה אנשים מתקשרים אל הרב, אני שומע קולות, השם מדבר איתי. קום, לך, תבוא. באים לי כאלה, שכחת בא אליי, אומר לי, הרב, אני המשיח. השני בא, אומר, מה פתאום? אתה לא המשיח. אומר לו, איך אתה יודע שאני לא המשיח? אומר, אני אלוקים, אני לא שלחתי אותך. לך תתעסק, מת בשוגעים. העולם מלא משוגעים. היה משיח, גם באים אליי. הם אוהבים לבוא לרבנים. תודה, שלום עליכם, המשיח. איפה אתה? אני אומר לו. איפה אתה? אנחנו מחכים לך שנים, סוף שוב באת, אתה לא נורמלי. רק כל המתק קטסטרופלי. תסדר את כל העניינים, תחזור, תגיד לי שהכל בסדר, אני אבא. אה כן, כשהוא מבסוט. אני אסדר, אני אחזור. עד עכשיו לא חזר. כנראה לי לא הסתבך המשיח הזה, זה משיח קולקל היה. מה, אני אתחיל להתווכח איתו, אתה משוגע? אשריך המשיח, מתי אתה גואל אותנו? כשתהיו ראויים. תחזור שנהיה ראוי, לך עכשיו, עכשיו תלך. טיפס מי שמתווכח איתה, מה אתה מתווכח עם משוגע? הוא מסכן, הוא באמת צריך לרחם עליו, מסכן. הוא שומע קולות, השם דיבר איתו, השם אמר לו קום, לך תעשה ככה, לך ינבא לנבא העיר הגדולה, יאללה תהיה איך תהיה נביא, עזוב אותי, מה אתה רוצה ממני? משוגעים לא חסר, מסכנים. אנשים לקחו איזה סם, פתאום הוא מדבר עם אלוקים. סם זה סם בחמם, אתה יכול לדבר עם סם בחמם אולי, לא עם הקדוש ברוך הוא, משוגע, אבל בסדר. אבל לכל פנים, צריכים לדעת ששום דבר לא קורה סתם. במישור הפרטי שלך, במישור הכללי, יש דבר כזה שהשם מדבר איתך. והיה אם שמוע תשמעו בקולי. איזה קול שואל הבעל שם טוב? מי שומע קולות? מי שומע קולות? הוא לא נורמלי. אומר הבעל שם טוב, אני אסביר לך. תראה מה כתוב בתנא באבות אומר. כל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מהלבנה של תורה. כל יום ויום יוצאת בת קול ומרמיה חורב ומחרזת ואומרת, שובו בנים שובבים. מי בפעם האחרונה שמע את הבת קול הזאת? יש לי בית משוגעים טוב. מישהו שמע? לא שמעתם, נכון? שואל הבעל שם טוב. רגע. אם היא יוצאת,
למה היא לא נשמעת? אם היא לא נשמעת, אז בשביל מה היא יוצאת? תראו לעצמכם, אני הולך ברחוב עכשיו, אני צועק, פעם היה מנהג לקרוא לאנשים לסליחות. היה הולך אחד בירושלים, סליחות! אם זה היה היום, היו עוצרים אותו במקום. אם תהיה מואזין, לא יעצרו אותך. מואזין זה בסדר. סליחות, השתגעת, זה הדתה. ומה זה מואזין? מואזין זה! זה דת. ומה אני? אתה משוגע. אני לפעמים לא יודע איפה אני גר, בפלסטין או בישראל. אני אומר לכם את האמת, המדינה שלנו נפלה, התגלצה על השכל שלה. היום שמעתי, הזדעזעתי, אתם לא מאמינים. אחד מהתלמידים שלי בא, אומר לי, הרב, תקשיב טוב. תלמידים שבאים, אתם יודעים, לא עומד בישיבה. הרב, תקשיב טוב. ארגוני זכויות האדם עתרו לבגץ על התנאים של המחבלים של הנוקבה, מה שעשו בשביעי באוקטובר, ושופגי בגץ החליטו ללכת להסתובב בבתי הכלא לראות אם אכן נכונים הדברים. מצד אחד אומרים לי שבת השחורה, מצד שני, מה שחורה? קח אותם, תן להם לאכול, תן להם לשתות, תן להם רובים, תחזיר אותם לעזה, באמת, זה צער בעלי חיים. איך אתה מחזיק אותם? רבותיי, זה אנשים חולים? זה כבר לא חולים, זה לא מתואר, אני יודע איך לקרוא לזה בכלל. רבותיי, אלה צריך להחזיק אותם, כל אחד לעשות תבנית, בור, באובי שלו, להכניס אותו בפנים בצינוק, שהוא לא יוכל לזוז, ושישפחו עליו מים, אם יצלח לשתות מזה שישתה. אם היה אפשר שופך דלק ומדליק. מה? עד כדי ככה טמטום? כן. זה ממשיך אותו דבר, רבותיי, אותה מנגינה, אותם שטויות. אם תכתוש את האוויל במכתש, קח אותו, תתחן אותו, לא תעשו רבלתו ממנו. אהבל, יישאר אהבל. תשמעו מה סיפר לי שבוע שעבר מישהו. אומר לי, הרב מישהו, הרב מישהו, חבר של חבר שלי. המשפחה שלו, הוא גר בעצמו בעוטף. הוא עכשיו בחוץ, אתה יודע, זה אלה שהוציאו אותם משם. מפונים. במשפחה שלו שלושה, גם נהרגו וגם חטופים, ותשמע מה הוא אומר לחבר שלו. כואב לי הלב. בטח כואב לך הלב, תראה מה עברת. לא, כואב לי הלב על הפלסטינאים שם בעזה. אני אגיד לכם את האמת, אני באמת לא יודע איפה לשים את הראש שלי. אני בחיים שלי לא האמנתי, האמנתי שתכתול את האיבים במכתש, אבל לא יודעת עד כמה האיבלת. כדי כך, כנראה שכן. כנראה שאין לזה קצה וגבול אחים שלי. רבותיי, צריכים לדעת, השם מדבר איתנו. אומר הבעל שם טוב, נכון, אף אחד לא שומע את הבת קול. אז למה היא יוצאת? ואם היא יוצאת, אז למה לא שומעים? אומר הבעל שם טוב הקדוש, היא יוצאת ושומעים, והיה שבת שמעו קולי, כולם שומעים את קול השם. אני לא שמעתי. אתה שמעת? אני לא שמעתי. אומר הבעל שם טוב, אתה שומע. איפה אתה שומע? אומר הבעל שם טוב, יש גמרא במסכת ערכין דף תצוו. אומרת הגמרא, עד היכן תכלית איסורים? אתם יודעים מה זה תכלית איסורים? זאת אומרת, איסורים מחפרים על האדם. מתי מחפרים, איך הם מחפרים על האדם? באיזה כמות של איסורים? מה, אם נפל לך בלוק על הראש זה מספיק? מה, דפקת את הפטיש ווואלה על האצבע. מכירים את זה שפתאום אתה רואה את כל הכוכבים ככה הזה? יצא שבת, אחי. יצא שבת, צא את הכוכבים. אתם יודעים איזה כאב זה, שלא תדעו, זה בבב, זה פתאום. זה כואב בכל הגוף, זה אישה תאר את זה. אחד דפק את המסמך בתוך האצבע שלו. דברים עזויים. תגיד לי, כאלה איסורים צריך? לא, מה פתאום. עד היכן תכלית איסורים? שלוש דברים בגמרא מביאה. או, אדם שהכניס יד לכיסו, להוציא מצבע גדול ועלה בידו מטבע קטן. צריך להכניס את היד עוד פעם, זה נקרא איסורים. זה מחפה. או, אומרת, אני אומר, לבש את הבגד שלו בבוקר, מהר לעבודה, פתאום רואה שהבגד הפוך. אוף, כבר, אין לי זמן. זה איסורים. או, הלך לחיית שיתפור לו בגד, בא ללבוש את הבגד ותפר לו בגד שלא כמידתו בכלל, לא קטן מדי או גדול מדי. לזה קוראים איסורים. אבל אל תשכחו דבר אחד. תקשיבו טוב, יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא אומרת איסורים מחפרים. איסורים מחפרים, אשרי הגבר תייסרנו, ומתורתך תלמדנו, אל תקרא תלמדנו, לתורתך תלמדנו. ומה שן ועין, שהם ראשי מברים ומיוצאים, עבד יוצא בהם לחירות, איסורים שבאים על האדם, את הגמרא קל וחומר, מחפרים. טוב, אומרת הגמרא, אבל תנאי, תקשיבו טוב, תנאי,
לא סתם איסורים מחפרים, רק איסורים שהם לדעת. מה זה לדעת? שהאדם מקבל אותם על עצמו ואומר, אחרי שהם באו, אומר, ישתבח שמך לעד. שזה יהיה כפרת עוונותיי. זה מגיע לי. כפרת עוונות. מה אומר? אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה? כתוב בפסוק, אם תשים אשם נפשו. מה זה אם תשים אשם נפשו? אומרת הגמרא, כמו קורבן אשם. מה אשם? קורבן, אני לא מחפר אלא לדעת. אף איסורים אינם מחפרים אלא לדעת. שמעתם? אם אדם קיבל את האיסורים והוא בעט בהם, אוף, נמאס לי! יש כאלה הכי חפה. כפרת עוונות! זה לא כפרת עוונות. או סתם, אני לא מה להגיד, זה לא כפרת עוונות. תכלס, הוא לא קיבל את זה. אם תשים אשם נפשו, תאמין שזה לטובתך, שהשם גובה חובתו בדברים קטנים, במקום לתת לך עונש חמור, דבר קטן קיבלת נגמר. זאת אומרת, רבותיי, אומר הבעל שם טוב הקדוש, השם מדבר עם האדם. איך הוא מדבר איתך? שמת יד בכיס, הבאת לו עצי מטבע קטן, ויצא לך גדול, מצביע אצלך מצביע קטן. מה אתה צריך להגיד? אוף, איזה עצבים. אתה נכניס ליד עוד פעם? לא. למה יצא לי מטבע קטן? השם דיבר איתך עכשיו. היה צריך לצאת לך מטבע, רצית גדול, צריך לצאת לך גדול. למה יצא קטן? כי עשית איזה עבירה. פשפש במעשיך ותבדוק מה לא טוב. מסופר על החזון איש, תקשיבו טוב מה זה. חזון איש, הוא היה גאון עצום, הוא היה ירא שמיים מפחיד. יום אחד, אשתו שמה חלב על הגז, אתם יודעים, החלב, אתה משאיר אותו הרבה זמן, הוא גולש. טבעי או לא טבעי? טבעי! אז אשתו שמה חלב על הגז, והלכה רגע לחדר ושכחה את החלב, והחלב גלש, בא החזון איש, אמר, אוי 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 אוי, הוסיס, הוסיס. מה קורה פה? בוא זה גישיין, מה הולך כאן? תגיד לי. למה זה קרה? הוא שואל את אשתו. למה נשפח החלב? מה מישהו אחר אומר? מה קרה? כי הלכתי לחדר ושכחתי את הגז וזה גלש. לא עמדתי לשמור. אבל אשתו של החזוני שהבינה את השפה שלו, זה לא שאל למה קרה. זה בנו של קראו. גברת, למה קרה? איזה עבירה הייתה בבית הזה? נשפח כוס חלב? הייתה עבירה. השם דיבר איתנו, אמרנו, חבר'ה, אתם לא בסדר. אשתו חשבה ואומרת לו, אוי בעלי, אתה צודק, אתה צודק. אני עכשיו הבנתי את הטעות. אמר לה, מה? אמרה לו, כבוד הרב, אני רגילה כל בוקר לתת כוס חלב לעני בשעה 8. ושכחתי ממנו היום. הרב מדד בדיוק כוס נשפח. אמר לה, את רואה? הנה, הכוס הזאת הלכה. עשית תשובה? תראו על מה הם עושים תשובה, על כוס חלב. מה אנחנו היינו אומרים? כפרה על הראש שלך. מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור לכפרה על הראש שלך? מישהו דיבר איתך. מישהו עוטט לך ודיבר איתך ואמר לך, אח שלי, בן שלי, אתה לא בסדר. תתעורר על החיים שלך, ומי שמאירים אותו רבותיי ומקשיב, אז זה טוב. אתם יודעים, הגמרא אומרת, די לחכימה, ברמיזה. אתם מכירים את זה, נכון? די לחכם ברמז. רמזת, לא מבין. למשל, אני יושב פה עכשיו, אני נותן שיעור, וכל אחד כל רגע, יש פה איזה אחד כל רגע מפריע. פתאום אני נותן לו מבט. אז אם הוא חכם, הוא יבין את המבט שלי, והוא יפסיק. אבל אם הוא אהבל, שקל עליו, שקל עליו בחזרה. אומרת הגמרא, די לחכימה ברמיזה, וטיפשה בחורמיזה. טיפש, אגרוף בפנים. זה צריך לתת לו. למה בלי זה הוא לא יבין? אתם יודעים, זה סיפרתי לכם פעם, היה איזה ערבי אחד, הגיע לבנק, אז הוא הגיע לקופאית ונתן לה צ'ק. אמר לה, וואלה, תברתי לי את זה בבקשה. זה אומר, טוב, תחתום מאחורה. לא, לא, תברתי לי את זה בבקשה, ותחתום מאחורה. תברתי לי, תחתום מאחורה, תברתי לי, תחתום מאחורה, נהיה תור מאחוריו. כולם עומדים, מה נהיה שם? נהיה רעש, המנהל מגיע, אומר, מה קרה? אמר לו, מה זה, למה את לא עובדת? אומרת לו, אני עובדת, אבל טומטם, אז הוא אומר, לחתום מאחורה, הוא לא רוצה. זוזי, אומר לה המנהל, תפסת ערבי, בוא לפה, תחתום מאחורה, וואלה, חדם, נתן לו את הכסף. מישהו שואל אותו בתור שם, תגיד לי, מה, אני לא מבין, הוא אמר לך לחתום, והיא אמרה לחתום, מה ההבדל? אומר, היא אמרה לי, הוא הסביר לי. צריך להסביר לו, הוא יבין. פצצה בתוך הראש, הוא יבין. ערבים יבין, פ,
בומבה, תן לו פצצה, לש, לש, בוא אני אלוש אתי, את הראש שלך אני אלוש אתה. אם בא האסמה, כלב בן כלב, רשע בן רשע. קיבלת פה לאכול לשתות, ובסוף דקרת את ההוא מאחורי גבו, רשע מרושע. מקבלים פה אוכל, מקבלים פה שתייה, מקבלים, מה לא? מטפלים בהם סינוארי, מה שמו ויאבד זכרו היה חולה, לו מחלה בראש, אינשאללה יאכלו לו תולעים את המוח, יאכלו לו. כמו שטיטוס אכל לו שם היתוש, יאכל לו תולעים את המוח שלו, שימות בייסורים לאט לאט. אני לא רוצה שהוא יעמוד במכה אחת, לאט לאט ימח שמו, הוא וכל חבריו, ימח שמה ויאבד זכרם, על כל דמעה שכל אמא הורידה, כל אח, כל אחות, כל יהודי שהוריד עליהם, ימח שמה ויאבד זכרם. כותב בעם לועז, מביא את זה גם ממדרש תנחומה, בפרשת כי תצא, על עמלק, שצריך למחות את זכר עמלק, שם התורה אומרת, מחות תמחה את זכר עמלק, מתחת המים, שמים לא תשכח. איי, איי, איי. וישסף שמואל את הגג, מלך עמלק, הוא שיסף אותו. מה זה שיסף? אומר באבות, אומר במחילתא דרב כהנא, ומביא שם גם כן, כמו שאמרתי לכם, גם בנירש תנחומה, הוא אומר, חתך את בשרו לחתיכות קטנות, פחות מכזית, והכיל אותו לבת יענה. כי את עמלק וצוררי ישראל צריך להרוג בייסורים. שמעתם? לא כדור בראש, לחתוך לו אצבע אצבע. בגץ הולך לבדוק אם עמלק יש לו טוב, תנאים טובים בכלא. אתם הבנתם איפה אנחנו אוחזים, כן? רבותיי, להבין, כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ויתעלה לעד שיהיה לאמונה ועיניו אל צדיק וישר, וכל נגיעה שהוא נוגע באדם, זה איתות אליך. הלו, תדע לך שמבחינתי הכל צריך להיות לך טוב. הכנסת היד לכיס להוציא מטבע קטן, ידיר קטן. לבשת את הבגד, הוא צריך להיות ישר ולא להתהפך. החיית, תפח הבגד, זה לא פשלה של החיית, זה השם עשה שהחיית יעשה פשלה. אנשים אומרים, הפשלה של, מה זה, מאיפה הבאת את המילה הזאת, פשלה? מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מבלבל את המוח? היה לך משהו לא בסדר, לא תקין, הקדוש ברוך הוא מטפל בך. למה? כדי שאתה תחזור בתשובה. יש אדם הולך לישון, אז יש טיפש, לא מבין רמזים, צריך לתת לו פצצה. יש אדם חכם, רמז אחד יבין מה אתה מדבר איתו. יש מישהו שיושן בלילה, כשאנשים ישנים, מסכנים, אני מרחם עליהם. כשהוא ישן, מסכן, מסכן. השינה שלו כזו רעועה, מישהו עשה מה יש לך? תגיד לי, מה אתה שן? יש כאלה יושנים, הזעקות, טרקטורים, דיניים על המוח שלו, הדיניים יחרש מהנחירות שלו זה. כלום, אני מתדבר זה. אם אתה מצליח להעיר אותו, עליך נאמר מחיי מתים ברחמים רבים. איך הצלחת להעיר אותו? שכאלה אתה בא בבוקר להעיר אותו, אתה עושה לו פסט. הוא כאן. שכאלה? הלו, הלו. אתה חושב שאתה נמצא בדיר. שכאלה? הלו! אני ראיתי כאלה, זה לא יומן. רבותיי, ג'לי. אתה מדנדד ג'לי. כלום, אין לי מי לדבר. הנחירות שלו רק זזות איתך. אחרי חצי שעה שאתה דופק עליו, אתה אומר, בונו שלנו, נזמין חבר קדישה. בוקר טוב, אדוני. קום, אבן. יש אנשים שם להעיר אותם. יש בני אדם רבותה שכשם חוך רוצה להם נגיעה, חזוניש, לא נבין לה, צדיקים עולם, הוא קם. יש אחד, השם דופק בו, מחלע אותו, עד שנותן לו פצצת אימים, איזה בר מינן, משהו קשה, רק אז... אני חייב לחזור בתשובה, תגיד לי מה יש לך אתה? הוא דיבר איתך כבר מזמן, אתה נרדמת בשמירה? אומר הגאון, אומר הבעל שם טוב הקדוש, השם מדבר איתנו, בטח, ודאי שהקול של השם נשמע. אנשים יודעים לפרש את זה. תראו לעצמכם, שאומרים, השם ידבר איתי, אני אחזור בתשובה. יכול להיות שהוא ידבר איתך. יש סיכוי. תראה, אם הוא דיבר עם החמור של טון של בלעם, אני יכול להאמין שגם איתך ידברו. אל תבלבל את המוח, אתה לא במדרגה שהשם מדבר איתך, אבל השם מדבר איתך, ברמזים. תארו לעצמכם רבותיי, אדם היה בספינה, והספינה שלו התרסקה בלב ים.
והוא ככה, אתם יודעים, ברגע האחרון הצליח לתפוס כל נושא הספינה, כולם צללו כעופרת במים. והוא ברגע האחרון תפס את זה, חתכת העץ, וואלה, הגיע לחוף מבטחים. הוא נמצא על החוף, עין במר ברוכה ולב שמח. מצד אחד, עין במר ברוכה, כל הכסף שלו, כל הזהב שלו, כל החברים שלו, כל הדברים שלו. ומצד שני, לב שמח שהוא פה, ומצד שלישי, בוא הנה, תראה איפה אני נמצא, על אי. מי יודע מה יש פה, איזה ילידים, איזה אוכלי אדם, איזה חיות רעות וטורפות, עוד מעט, עוד יהיה לילה, עכשיו בוקר, צריך לנצל את זה, שאולי אני אצליח לקרוא לאיזה ספינה, שתראה אותי. הוא מחפש ככה, לראות באופק, אולי יראה איזה ספינה מרחוק, ובד בבד עם זה הוא מחפש איזה משהו, שהוא יהיה ככה, כמו מראה. הוא מצא מראה, הוא לוקח את המראה, הנה ספינה! הוא עושה איתו את המורס, הוא לוקח את המראה, שם מול השמש, הוא עושה ככה. מה רב החובל וכל האנשים שאיתו צריכים להגיד? בוא נהיה שם מישהו, מאותת. תראו לעצמכם רב חובל אהבל. שמע, אני לא מבין מה קרה היום, השמש השתגע, עולה, יורדת, עולה, יורדת, שהשמש עולה, לא, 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 היא עולה בגללה. לא יודע מה קרה לשמש, בכלל נדפק לעמוח. השמש השתגע. אני לא הייתי נוסע עם רב חובל כזה אפילו בירקון. לא נוסע איתו. אח שלי, אין סיכוי שתגיע גם לגדה השנייה. זה רב חובל? זה רב חובל שיחבול בכולם, יחבול בהם חבלות נוראות. כל בן אדם מבין ששמש לא עולה יורדת. אם מישהו עושה ככה, מישהו מסמן לך. אם שמש לא עולה ויורדת, והיא לא משנה את תפקידה, דרך אגב, היום זה זמן של ברכת לבנה, בעזרת השם אחרי השיעור, ביחד נעשה ברכת לבנה. אנחנו נאמר בברכת הלבנה, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קונן. השמש שמחה לעשות את רצון בוראה, לצאת בשמחה ולשקוע ולעשות את העבודה שלה ביום יום בצורה מדויקת. אז השמש לא סתם זזה, היא לא יכולה לזוז. מה שזז זה מישהו עשה לך בעיניים כדי שתבין שהוא מדבר איתך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. הכנסת היד לכיס, השם דיבר איתך. בואי נה, למה זה קרה? נסעת באוטו, פתאום נהיה פנצ'ר, למה זה קרה? למה זה קרה? אבו מסמר! זה חשיבה של עמלק. למה השם עשה שיהיה פה מסמר? במישור הכללי? אמאלה, כמה אנחנו צריכים להרע בתשובה. מה קרה בשביל לאוקטובר? אנשים, אמרתי לכם משהו עליהם. איפה היה האלוקים בשביל לאוקטובר? אני שאל הפוך, איפה היה עם ישראל בשביל לאוקטובר? איפה אנחנו היינו בשישי ובחמישי לאוקטובר? האם עשינו תשובה? האם שינינו דרכנו מעללנו? או שחס ושלום אנחנו כל הזמן בגדר החטא ואשור? הגלגל הולך וחוזר על עצמו. איך אנחנו במישור החברתי? יש אחדות בעם? או חס ושלום קרע ושיסוי? האם אנחנו נותנים במה לרשעים ארורים שיושבים אחרי מסכים ומבלבלים לנו את השכל ומלעיתים אותנו בזבל, בשנאה אחד כלפי השני? אין להם מה לעשות בשעת מלחמה. כל מיני כתבים כאלה ואחרים, כתבים, כדבים, לא כתבים, שקרנים ורמאים, אנשים שדורשי טובת עצמם, כולם רודפי בצע ושלמונים, רודפי בצע, רודפי כבוד וגאווה, כל אחד מחפש כיסא ומוכן למכור את המדינה ואת אמא שלו ביחד בשביל לקבל את הכיסא שלו ואת המעמד שלו. לא מעניין אותם מכלום, פשוט מזעזע, קורע לב. פה אתה רואה אמא בוכה, אישה בוכה על בעלה, השאיר אותה עם ילדים לבד, ופה אתה רואה את אלה מבלבלים את השכל, על מה אתם מקשקשים לנו במוח יום ולילה? מה אתם משגעים לעם את השכל? תנו לעם כבר להתאחות את הפצעים שלו, ללקק את הפצעים, לחזור כבר לעצמו. די כבר לפילוג המטורף שלכם. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, השבטים הקדושים 22 שנה בודקים, אין לנו עבירה. אין לנו עבירה. חוץ מחטא מכירת יוסף, מצאנו ב-22 שנה חטא אחד. אבל אשמים אנחנו. כל השבטים לא חטאו בחיים שלהם, שתבינו, אנשים שלא להם עבירות, חוץ מחטא מכירת יוסף אין להם. בנימין שלא במכירת יוסף אין לו חטא. בנימין בן יעקב זה אחד מהאנשים שמתו בלי חטא. שתבינו על מי מדובר. 22 שנה לא מוצא עבירה? אנחנו 22 שניות לא מוצאים את עצמנו בלי עבירה. 22 שנה? ביום כיפור אתה בא, אתה אומר, אני לא יודע על מה להתוודות. על הישנות או על החדשות. על המשוכללות או על המצ'וקמקות. אני לא יודע כבר מה... תגיד לי, אתה בסדר? אתה מדבר פה על שבטי יעל להם עבירות.
הגמרא במסכת תענית מספרת על רבי יוחנן. רבי יוחנן היה יושב והיה לומד במקרא לראות, אמר רגע, כל דבר שיש במקרא אז אני צריך למצוא כנגדו. אמר תראה, אני מצאתי לכל דבר סמך, דבר אחד לא מצאתי לו סמך במקרא. מה? איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף לבו. מה זה? האיוולת של האדם, השטויות, העבירות שהוא עושה, הם תסלף דרכו, הם גורמות לו לצרות. על מי הוא כועס שקורא לו צרות? על השם יזעף לבו. מה עשית לי? כמו אנשים, איפה היו הקדוש ברוך בשביל אוקטובר? איפה אתה היית? בא לך בן אדם כולו מחלל שבת, כולו בועל עריות, עושה את כל העבירות שבתורה, איפה היה אלוקים? איפה אתה כל החיים שלך? איפה אתה אח שלי? כמה השם ערך הפיים שמעריך לנו כל כך הרבה, איפה אתה? איפה הוא אתה שואל? איפה אתה נמצא? איפה התפילין שלך? איפה השבת שלך? איפה תארת משפחה שלך? איפה היהדות שלך? אפס! מטורף! ודווקא הוא שואל את השאלה. והצדיקים? וידום אהרון, עולם הפוך ראיתי. מי שעושה כל המצוות, אומר, כפרת עוונות מגיע לנו. וזה שעושה את כל העבירות? מה זה צריך להיות? חוצפן שכמוך. יש לך שכת, תגיד לי, זה יכול להיות? אמרתי לכם, כשאדם מצליח, כשאדם הולך עושה מצווה, הניח תפילין היום בחבד ברחוב, בחיים שלו מניח תפילין. עבר איזה חבד נגניח לו תפילין? הוא ישר הולך לשלוח לוטו. וואלה, נחת תפילין, נראה לי אני הולך להרוויח. כשהוא עושה עבירה, הוא לא מסתכל למה לראות אם איזה פיגום הולך ליפול עליו. למה? למה על מצווה אתה רוצה מיד שכר ועל עבירה אתה לא מחפש שאולי תנזק מיד? אנו חברים. הוא חבר של השם, אתה מבין? חברות הכלפי שמיה. איפה המוח? איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אמר לא מצאתי לו רע במקרא. היה ינוקה של ריש לקיש. ריש לקיש כידוע היה נשוי עם אחותו של רבי יוחנן. סיפור של ריש לקיש ידוע לכם שהראש השודדים חזר בתשובה על ידי רבי יוחנן שלקח אותו ואומר לך את אחותי שיפה ממני. בסוף ימיו הקפיד רבי יוחנן לריש לקיש, ריש לקיש נפטר מקפידתו של רבי יוחנן. בא עכשיו הילד הזה בן של ריש לקיש, היה ינוקה, ילד קטן גאון כל התורה על כף ידו. ואומר לו למה כבודו לא מוצא? ודאי שיש בתורה איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אומר לו איפה? אמר לו כתוב. אחי יוסף מה אמרו? מה זאת עשה אלוהים לנו? הנה, איוולת אדם תסלף דרכו, הם עשו עבירה, מכרו את יוסף, ומה הם באים לקדוש ברוך הוא? מה זאת עשה אלוקים לנו? רבי יוחנן תפס את הראש, אומר, תראה, זה הילד הזה. רבי יוחנן היה זקן, אז הגבות שלו היו יורדות לו על העיניים שלו. ביקש שירימו לו את הגבות, התלמידים שלו היו מרימים לו את הגבות עם מזלגות של כסף, ככה. ירימו לו את הגבות, הסתכל עליו, זה הבן של ריש לקיש. אמא שלו, אחות של רבי יוחנן, באה חטפה את הילד מהר, אמרה בוא מהר הביתה, לפני שיקפיד עליך וישלח אותך לעולם הבא כמו שלח את אבא שלך. אבל רבותיי, תקשיבו טוב. על מי נאמר הדבר הזה? איוולת אדם, תראו מה זה, גדולי עולם. אבל הלו, אין דין בלא דין. הלו, רבונה, החמיצו לך חביות? תבדוק את המעשים שלך. אבל אני רבונה. נכון, אבל הוא אלוקים. אבל הוא אלוקים. מי נראה לך יותר שיעשה טעות? אתה הוא. עצמי להזכיר. מי עשה טעות? אנחנו אלוקים. אני רוצה לדעת. איפה הוא היה בשבילו? איפה אתה היית? איפה אתה נמצא בחיים שלך בכלל? בדרך כלל אלה שפותחים את הפה זה אלה שלא שומרים שום דבר ומבלבלים את השכל. כמה רחמים לפניו התברך השתבח שמו והתעללת. כמה ניסים הוא עושה איתם. אי אפשר לתאר את גודל הניסים, אי אפשר לתאר. תלמיד שלי חזר אתמול מהצבא, מעזה. אומר לי הרב, בעיניים, מול העיניים שלי, זה דברים שאתם לא שומעים. חבר שלי אומר, יושב לידי, ויש שם חבר'ה שהם עובדים על נגב. עובדים, הנגב הזה זה השם ירחם ישמור ויציל. זה מנגב הכל. נגב כפשוטו. אחד החיילים, חשב שמישהו ממול, אתם יודעים, מצערנו, אני חושב שזה גם רמז בשבילנו להראות שאנחנו לא מספיק באחדות. אומרים שכמעט 40% מהחיילים הנהרגים ולא מספרים על זה, זה מדוצים. זה שאנחנו יורים על עצמנו. טעויות שלנו. זעזע, הנה עכשיו החטופים האלה מסכנים גם כן.
מישהו יכול לשפוט את החיילים האלה? אנשים פותחים את הפה שלהם, אתה נמצא בשטח, הוא יושב לך באולפן, כתב, אוכל לגוזי של אליט, אוכל פסק זמן, שותה קפה, והוא דן את החיילים ששמה. יא אבא, כנס לשם 5 דקות, נראה איך אתה רץ לפה בלי גרביים, בלי נעליים עם אקזמה ברגליים שלך. כדור אחד ייכנס לך במוח שלך, נראה איך תדבר. רק החלחלה שתקבל נראה לי לא תפסיק לדבר לכל החיים שלך מהפחד. אתה לא מדבר ברגע יותר בחיים שלך. אתה שופט את החייל הזה שיושב שם מהפחד שלו? רגע, שאלה לי אליך. נראה לך למישהו שבאמת רצו להרוג את החטופים? כמה מטומטם אתה צריך להיות? רק מה? הוא היה בסטרס, הוא פוחד, הוא לא יודע מאיזה מלכות את זה. כך גלגל השם? כך גלגל השם! אנחנו עצובים מזה, כואב לנו, כן! לבוא לשפוט אותם? כמה רע וחמור צריך להיות. רבותיי, היום שמעתי שאלה בצנחנים, 75 יום כבר למלחמה, 75 יום לא היו בבית. גבר, אני רוצה לראות מישהו שיעשה את זה. בא, כל אלה שיושבים באולפן, בלבלים את המוח מאחורי המסך, מאפרים את המעבול הזה. לך שם, תראה איזה איפור תקבל. תקבל איפור מהשטח, אבק ועננים. אמרתי לך, אחד התלמידים שלי, אח שלו נמצא שם בזה, היה 45 יום, חזר הביתה לי יומיים. הוא יושב בתוך, אומר, יום ולילה הם יושבים בתוך הנמר. לא ידעתי את זה, אומר, בתוך הנמר יש מלא גריז. כל השערות שלו גריז. הוא אומר, אבא, הרב, הוא חפף שערות 12 פעם, הוא לא התקלח 30 יום. 12 פעם חפף את השערות להוציא את הגריז מהראש שלו. אומר, הוא בוריד את הנעליים, הרב, בכיתי איתו. הרגליים קרועות, הם לא הורידו נעליים. אתה לוקח את הגרב, מעמיד אותה, נשארת לעמוד. אתם יודעים מה זה? תורף! ואתה בא לשפוט אותה, מי אתה? מי אתה חתכת אפס מאופס שיושב מאחורי אולפן בבלת השכל? זה מזעזע. רבותיי, תדעו לכם, זה מזעזע לעמוד ולשפוט ושחק אותה אלוקים. ואנשים הכי מעצבן אותי שאוכלים את השטויות שלהם. שמעת מה אמרו ברדיו? שכאלה גם. מה קרה לך? מפורש היה ברדיו. כאילו זה הלכה למשה משה. מפורש? מה? מפורש בשולחן ערוך. מה מפורש? מי דיבר שם? מי זה? מה זה? מה האיש הזה? מה הוא? למה הוא? כמה הוא? הקשקושים האלה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. אנחנו ערבים אחד לשני. הוא אומר, הרב, היה שם בן אדם, ראה מרחוק, חשב שזה מחבלים. רבותיי, הוא לוקח את המג. המג זה, הוא היה על אוטומט. המג על אוטומט, הוא לוחץ, טה-טה-טה-טה-טה. ישבו, היו שם שניים, חייל אחד, נכנס לו הכדור של המג בחולצה מעל הכתף, עבר, נכנס לשני פה. פה, היה לו אפוד קרמי, וזה יחליק הצידה. לא קרה לשניהם כלום. אומר הרב, המג על אוטומט, נתקע לו המג, האוטומט נתפס. לא ירע, טו-טו-טו-טו-טו. פתאום מישהו צועק, עכשיו השני בא לראות, הוא לא, זה יהודים, זה החיים שלנו. ברגע האחרון, אתם יודעים כמה ניסים כאלה שאנחנו לא יודעים עליהם בכלל. מצד אחר, אתה רואה, זה נהרג, זה לא נהרג. תדעו לכם על כולם, לכל אחד יש בדיוק את מה שגזרו עליו מלמעלה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. הכל מדויק עד את תכלית הדיוק. תכלית הדיוק. וזה סיפרתי לכם כבר בזמנו, ובזה אני מסיים. על אותם אנשים. כמה סיפורים כאלה שמעתי. אבא אחד שהבת שלו התקשרה אליו ואמר לו, אבא, אני במסיבה ברעים, יש פה מחבלים, תבוא מהר לקחת אותי. עד שאבא שלה בא כבר מישהו אחר הציל אותה, הוציא אותה החוצה, אבא שלה הגיע לשם ונהרג. אבא היה בבית, היה צריך למות, בא לפה, הבת נמצאת פה, לא צריכה למות, הלכה הביתה. מה אתם אומרים? כל כדור יש כתובת מדויקת עם שם, עם תעודת זהות, ובדיוק גם איפה ייכנס הכדור. אחים שלי, לא להתבלבל, יש כאן בעל הבית. צריכים לחיות עם אמונה ברורה, ולהפסיק להאמין לשטויות של אלה שמשקרים אותנו, השכם והערב, מאכילים אותנו זבל, ואנחנו ממשיכים לפתוח את הפה ולאכול את הזבל שלהם. די. חבר'ה, לפתוח את האוזניים ולשמוע מה ידבר האל השם, כי ידבר שלום עבדו. לראות את יוסף הצדיק ואת האחים הקדושים ולראות איך הם חיו. איך הם הסבירו לעצמם את החיים. כל הזמן הסבר הוא היה אלוקי. לא שטויות והבלים של העולם הזה. כן, אם זה לא היה, זה היה זה, ואם היה זה, היה זה. הכל הבלים. יש רק דבר אחד, אין עוד מלבדו. יש רק דבר אחד, השם, ורק דבר אחד, השם יתברך, וזהו, חוץ מזה אין שום דבר. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו. שאנחנו כולנו באמת, רבותיי, נכיר את הקדוש ברוך הוא. נכיר אותו מקרוב, לא מרחוק. מקרוב, באהבה גדולה. נאחל אליו, נתפלל אליו, נבטח בו, ונאמין בו. בעזרת השם יתברך, איך כתוב שמה? הקדוש ברוך הוא אומר לאדם,
ברוך הגבר שיפתח באדוני, לא היה אדוני מבטחו. אתה בוטח בי, אני שם את מבטחי עליך, אני אשמור עליך. נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.